זה חללית, לא נוגעים בזה. מה ששאלו כאן בשאלה, סעיף א', 14 נקודות מתוך 20, מהן סכמות התמורה של המעגל לפי טבלינין ונורטון בין הדקים A ו-B? אני אתרגם לכם את זה, כמה שלמדתם באנגלית. משפט טבלינין עושה בלי כל האמרות, כל האמה שלמדנו עכשיו, באמצעות פטנטים אחרים, הופך לי את המעגל, כל המעגל הזה, למקור מתח והתנגדות בטור, לזה קוראים E-Tevenin, לזה קוראים R-Tevenin, או שיש גם מעגל נורטון. מעגל נורטון פשוט נראה ככה. וזה קוראים I נורטון, וזה קוראים R נורטון. מעניין, זה נראה שיש קשר ביניהם, מה אתם אומרים? יש מצב. יש מצב. קיצור, צריכים לצמצם את כל המעגל. לא, אני מלמד רק את טבלינין. למה? תודה רבה. אחרי זה אתה רוצה לעבור לאור, בקש לך נורטון? נכון. ממה זה בנורטון הזה? מה הפירוש? נורטון היה בן אדם שהוא פיתח משפט שלם, שהוא מראה לך שאני יכול להחליף את כל המעגל הזה במקור זרם והתנגדות בטור. והיה בעיה שקורא לו טבלינין בנפרד, שעשה משפט, נראה שאפשר להפוך את כל זה, לא על ידי המאורות, על ידי משהו אחר, להפוך למקור מתח. שניהם הגיעו לשני משפטים נפרדים, אבל אנחנו יודעים שיש קשר בין המשפטים, באמת באמצעות טריק רובוטריק. אין טעם, אין לנו גם את הזמן ללמוד את שני המשפטים בנפרד, זה דבילי לחלוטין. לומדים טבלינין, כי זה דרך כלל מה שמשתמשים, ביקשו לך נורטון? טוב, נמיר את זה. זה פשוט שנייה אחת. אוקיי, זו אמרה מאוד מאוד שימושית שנמצאת כל הזמן באלקטרוניקה. אוקיי? עכשיו, אני לא יודע לא טבלינין ולא נורטון, אבל אני רואה כבר מה התוצאה של הטבלינין. זה מקור מתח והתנגדות. זה לא מה שעשינו בתרגיל הקודם. זה שימוש של חוקי אמרות נטו. זה מה שאנחנו נעשה. למה זה כל כך חשוב? כי בסעיף ב' אחרי זה, הוא אומר דבר כזה. בואו נעזור רגע סעיף ב' כי אתם לא יודעים את החומר, אבל סעיף ג' שואלים, אני אתרגם את זה. שמים פה עכשיו רמקול. אוקיי? ושואלים אותי, תגיד לי, מה צריך להיות ההתנגדות של הרמקול ככה שיזרום בו 1.5 אמפר? עכשיו, גם לתותחי העל שעושים זרמי חוגים בעל פה, המעגל הזה הוא ממש, ממש לא טריוויאלי. נראה בהמשך שיש פה שני מקורות זרם. בשביל זרמי חוגים, מי שקצת פעם שמע על זה, 1, 2, 3, 4, 5 צריך לכאורה לעשות פה, אם אין לנו גב במעגל בכלל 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 5 משוואות ב5 נעלמים שמתוך זה, בגלל שיש פה מקורות זרם הולך ליפול לי 3 משוואות. אני נשאר עם 2 משוואות ב5 נעלמים. זה סרט לא נחמד, לא נחמד בכלל. כן, גם אם אני הולך לפתור את זה בזרמי חוגים, אתם תראו שאני הולך להפוך את זה למקור מתח, ואז אני משיב לעצמי עוד 2 משוואות. שימו לב, עצם זה שאני אעשה פה טריק או בודריק הזה, 2 משוואות מתוך מה שנפל לי, מחזיר. עכשיו יש לי 4 משוואות עם 5 נעלמים. מצב הרבה הרבה יותר טוב, ואני הולך להיפטר מהמקור זרם הזה, אין פה רובוטריק, יש פה משפט ושיעי, ואז יהיה לי 5 משוואות ב5 נעלמים. אז זה פתיר. אם תסתכלו בהכתבה של משפט ושיעי בהגדרה, אמרתי איפה הוא שימושי משפט ושיעי? אמרתי שהוא יהיה שנלמד זרמי חוגים. כרגע אנחנו עדיין לא לומדים. אבל רק להראות לכם באופן, כאילו כבר את השימוש. הנה, יש כאלה צועקים, ישר זרמי חוגים. ואז הוא מתחיל לכתוב, וואלה, זה 5 משוואות, טוב. נצמצם, נהיה 4 משוואות ועדיין הוא תקוע עם המקור זרם הזה. זה כאילו, זה כבר לא רובוטריק, זה תוקע אותו. זה שנה שנייה? זה שנה שנייה, תגיד, זה שמעת?
שנה שלך. לא כזה כמו שאתה חושב. חמש משבעות. רגע, זה שאלות לבחירה. אתה בחיים לא תפתור חמש משבעות. אתה תסדר את התרגיל שיהיה מקסימום שלוש משבעות. איך אתה עושה אותו מחמש לשלוש? תצמצם אותו. איך מצמצמים? המאות. תוך המאות, אני צריך לעשות פה משפט ושי. תבין למה אתה לומד את זה? אני לא זוכר את המשפט ושי. אבי, עושים שתי מקומות. אתה זוכר, אני רוצה להראות לאחרים. אוקיי? עכשיו חבר'ה, הוא נתן בסעיף ג' שהוא שווה כולו שלוש נקודות, הוא ביקש, תגיד לי, במעגל הזה, מה צריך להיות גודל הרמקול ככה שיהיה זרם של 1.5 ומה צריך להיות גודל הרמקול שיהיה פה 6 אמפר. בשלוש נקודות, אם אנחנו צריכים לפתור את המעגל הזה פעמיים, תודה רבה, לא שווה בשלוש נקודות בדיוק. אבל אז איך הוא מעז לתת דבר כזה במבחן? הוא לא טיפש, הוא אומר, אבל אתה מה הרגע עשית? אתה הפכת אותו למעגל כזה. אז מעגל כזה, אני איתך הרמקול. יאללה, עכשיו נשאל שאלה. כן, 1.5 אמפר. אני יודע את שני אלה, כן? ואני שואל אתכם, מה צריך להיות הרמקול ככה שיזרום 1.5 אמפר? אתה הופך אותו... אפשר לפתור? זה מעגל טורי. זה כבר אפשר לפתור בשנייה אחת. מה צריך להיות איזה התנגדות הרמקול? אתה יודע, נגיד, זה 10 וולט, זה 2 אום. ואני שואל אותך, בבקשה, מה צריך להיות גודל הרמקול ככה שתקבל זרם של 1.5? כולם יודעים לפתור דבר כזה? 1.5 זה פחות. זה קל. איך אתה עושה את זה? איך עושים? 10 חלקי 1.5. עושה 5 אמפר. אני כבר רואה לך שאתם לא יודעים לעשות דבר כזה. פחות 2. 10 חלקי 2, מה נותן לי? יש פה סתירה, רגע. מה? למה? 10 חלקי 1.5. זה לא הגיוני. מה פתאום? זה נותן לך עזר הכללי. סליחה. מה? סליחה. 10 חלקי 1.5. כמה יצא לי? זה את ההתנגדות. 6.666. או. מתוך זה אני יודע, זה R total. R total שווה ל-2 ועוד זה. נכון. תוריד 2, רמקול שווה 4.666. אני לא צריך בכלל לפתור דבר כזה על הלוח, זה דבר שאתם צריכים כבר לדעת, חבר'ה. מי שלא יודע את זה, באמת, מצבו חמור מאוד. שיפרור. הבטחתי לך משהו היום. תביא את הזה. זה קל. לא לדבר שטויות, טוב? מה, אם הוא לא יודע את השיפרור? אם אני לא יודע את זה, זה כפות אלו. יוסי בורשי, זה ככה בשעות ביש. את חייבת אותי אתה. רגע. עכשיו סעיף ב' שהוא ביקש. הוא אומר, עכשיו שיהיה פה 6 אמפר. מה הבעיה? אילו, אם אני עוד פעם פותר את זה כאן, אוי ואבוי. אם זה מעגל טורי, זה חוזר לעצמו. קל מאוד. מבינים מה האינטרס שלנו בשביל משפט תבנין, או כרגע מה האינטרס שלנו להפוך את זה על ידי המאות למקור מטר ונגע? איך אני מגיע אבל עם הצלחה? עכשיו נעשה את זה. זה נכון, בשביל זה אתה פה. בוא נתחיל. אין מצב, הוא נותן את זה הפוך וצריך לפשט את זה ככה? מכאן לכאן, זה לא מציאותי. זה לא, מה, אתה סופרמן? כאן בסדר, אתה מפתיד את הרבה שלו לפעמים... אבי, אם אתה לא יודע, זה לא משזה לאפשר. עכשיו, אתם רואים עכשיו את החשיבות למה אני צריך להתכנס לכיוון נקודות A ו-B. הנה, פה נתנו את זה, נתנו לנו את הסיבה. כי אני הולך לחבר אחרי זה רמקול בין הנקודות האלה. אוקיי? מה ביקשתי בתרגיל הקודם? בין נקודות A ו-D? כן? כי אמרתי שאני הולך לחבר את זה. הנה, התרגיל הזה. אני אסור לי לבטל את הנקודות A ו-B, כי אני צריך בסופו של דבר לחבר את הרמקול, את מה שזה לא יהיה, בין הנקודות. אז אני חייב לצמצם את זה מהכיוון של שמאל לכיוון ימין. באלה לא נוגע. עד פה בסדר? אני שם לב לכמה דברים. קודם כל, יש פה משולש, צועק עד לב השמיים, ויש פה גם רמז יפה. כל הצלעות במשולש שוות. וזה רמז ש... הלו,
תמיר את זה. זה הרי אם אני אמצא, אני אפוך את זה טרף לכוכב, כאילו הצלע אחת בכוכב, אם המשולש שווה, גם הצלעות הנגדים בכוכב יהיו שווים. למה זה, בדיוק, אני פותר רק נוסחה אחת, זה חוסך לי זמן. אתה מבין, זה כאילו זה דבר, התרגיל מקודם שעשינו זה שווה. אחרי שאתה ממיר את זה לכוכב, מה זה נותן לנו? תרף תראה. אני לא עושה את זה במיידי. אני אתן לכם, אני אעשה כמה שלבים, ואז תראו שאנחנו ניתקע. אנחנו ניתקע, בלי להפוך את זה לכוכב, לא תוכל להצליח. עכשיו, זה צועק לדלב השמיים, להפוך אותו ל-24 וולט ו-4 אום, אוקיי? וזה חובה לעשות עם משפט ושני, מזה אני מתחיל. אין לי משהו אחר. זרם מבטלים את המקום בית הרבה. אני חושב שגם לא צריך משפט ושני, סליחה. לא צריך משפט ושי. מקור זרם. לא צריך. אני הולך לחבר אותם במקביל. מקור זרם. אז אתה הופך את זה למקור זרם. אתה הופך את זה למקור זרם. אבל להזכיר לכם מה זה משפט ושי. רק להזכיר, לא שצריך את זה פה. לא צריך, אבל להזכיר. מה אומר משפט ושי? תראו, יש לי את המקור זרם הזה. אני רוצה להיפטר ממנו. רוצה להיפטר, אין בעיה. אומר המשפט, אתה לוקח מסלול שמחובר אליו במקביל. מסלול שמחובר אליו במקביל זה נגיד מפה לפה. גם זה מפה לפה. אפשר לעשות אלף אחד סיבובים כאן. מה אמרנו? לקחת את הכי קצר, ואם אפשר גם הכי פחות רכיבים. זה המושלם. הוא עונה על הקריטריונים. מה אתה עושה? אתה מחבר לכל אחד ממה שתקוע באותו מסלול, אתה מחבר אליו במקביל. מחבר אליו במקביל. שהוא גם שש אמפר. שהחץ והחץ הוא ביחד? שהחיצים, שימו לב, החץ של הזרם הרי מגיע לצומת פה, אני צריך שהחץ של הזרם יבוא וכאילו, יתרגש בו. יותר קל לראות את זה שאם אני מיישר את החוטים, תמיד באותו כיוון שם. החיצים, זה לא באותו כיוון. אם זה מסורטט במקביל, אז זה יוצא אותו כיוון. זה לא חייב. אם למשל הייתי לוקח את המסלול, מסלול הזה. אז היית מקבל שפה זה ככה, פה בכלל זה ככה. זה לא, אי אפשר להגיד אוטומטית אותו כיוון, זה לא נכון. זה רק שזה נראה בצורה יפה בעין, במקביל, אז אתה צודק. רגע, לא הבנתי, למה אלה הכיוונים? למעלה? כי אם תיישרי עכשיו את החוט, תראי שהזרם הולך ראש בראש. רואה את זה? מסכימה? אוקיי? אז אנחנו כמובן לא נלך המסלול הזה כי הוא מיותר. עכשיו, ברגע ששמת את המקורות זרם האלה, מה אתה עושה? אתה אומר לו? ביי ביי. מעיף אותו לפח. ועכשיו גמרנו. משפט ושי נגמר, אתה עושה כבר אמרות רגילות. למה זה לא חס משפט? וזה נעלם. מקור זרם. מקור זרם נעלם. מה קורה? מקור מתח או מקור זרם במקביל. מקור מתח מנצח. אתה אומר לו, תודה רבה. לא צריך אותך בכלל. יהיו בעניין. וזה, אתה הופך אותו למקור מתח. אתה מחבר את זה בטור. יש לך בסוף כאילו מקור מתח אחד ו... אפשר לעשות גם ככה ויש שבות. אני יכול לעשות ככה ואתה אפשר לעשות עם משפט ושי, אבל אין טעם. אתם רוצים שבכוח נעשה משפט ושי פה? אין בעיה. לא, בוא נמשיך ככה. סתם נעשה את זה. לא, בוא נעשה... כי אין טעם, למה? אם אני רוצה פשוט להמיר, לחבר את שני המקורות, אוקיי? אז או שנעשה משפט ושי, אבל לפני משפט ושי, למה אתה הולך לתותח הכבד? יש פה טריק או טריק, נהפוך את זה למקור זרם. נחבר אותם במקביל, אחרי זה נראה מה יהיה. מסכימים או לא מסכימים? אוקיי? אז השלב הבא הוא יהיה כזה. ואתם לצערכם הרב צריכים לשרטט עוד פעם. למה לצערכם? כן. אבל המקור זרם הזה אין לו נגע. אנחנו לא... בגלל שאין לו נגע, אתה צריך, אם אתה רוצה להפוך אותו למקור מתח, אתה עושה משפט ושי. אז אתה מחבר אותו במקביל עם נגן אחד? משפט ושי זה טריק רובוטריק למקור זרם אידיאלי שאין לו התנגדות תמימה. יש לי שאלה. מה אני יכול לעשות לעומת זה? כיוון ששני ענפים